חוויות למידה משמעותיות גם הן יכולות להתפתח מתוך מצבים של שחרור וויתור זמני על שליטה כדי להשתעשע עם רעיונות. כך מתארות קרן אפשטיין ואורית פרנפס במאמרן חוויית למידה משמעותית ותהליכי יצירה. ונדמה כי אכן הצדק בתפיסה הזו. היצירה בכיתה מאפשרת לתלמידים להשתחרר מדפוסים מקובעים של שגרה, לחשוב מחוץ לקופסה ולתת דרור לדמיון. קן רובינסון טוען שמזל שיש לנו צוואר, כי בעצם כל הגוף משמש רק כדי לסחוב בתוך בית הספר. הגוף שלנו משמש רק כדי לסחוב את הראש שלנו ממקום למקום, ויש כל כך, כלומר, כל מה שאנחנו בדקנו עד היום, בתוך בית הספר זה היה היכולת הזיכרון שלנו, את היכולות האקדמיות, ויש כל כך הרבה יצירתיות בכל אחד ואחד מאיתנו. יש לנו את היכולת לצייר ולרקוד ולהופיע, וכל כך הרבה חושים שמאפשרים לנו להיות באמת אינטליגנטים וחכמים, והם לא באים לידי ביטוי. ודווקא בחג הזה זו הזדמנות לתת ביטוי לכל היכולות, לכל הכישורים שיש לילד, ולחגוג אותם, שהוא ירגיש מוצלח, גם אם במקרה יכולת הזיכרון שלו, יכולת השליפה שלו במבחנים, לא איי, אבל יש לו יכולות נוספים שצריך לחגוג אותם. בתהליך למידה ליצירה קיים רווח גבוה, מאחר שהיא מזמנת רגעים של התבוננות פנימית בנלמד, פרשנות אישית של נושאים ומשמעויות, הנאה והנאה של חדוות הלימוד. לכן חשוב שכמורים תטפחו בכיתה גם שגרות של יצירה בתהליכי הלמידה, בכל גיל, ובין לבין אתם עשויים לגלות כמה אתם גם אוהבים ליצור. אני רקדנית. אני סיימתי את האקדמיה למחול בירושלים, אני רקדתי בצורה מקצועית כרקדנית מקצועית, אפילו קצת באופרה של קלן בגרמניה, אין לי ספק שחינוך זה לא רק העניין הלשוני או המתמטי. כשאנחנו מדברים על האינטליגנציה של גרדנר, זה חינוך. בואו ניתן לילדים ללמוד לפי נקודות החוזק שלהם. ואם מישהו חזק כמוני בלרקוד, ואני רוצה לכתוב עבודה על החגים דרך המחול, נפלא. אני אכתוב עבודה על החגים דרך המחול. ואם מישהו חזק בתחום של המוזיקה, נהדר, הוא ינגן לי יצירה שקשורה לאותו חג ספציפי שאותו אני מלמדת. ואנחנו יכולים להמשיך ככה עם אין ספור דוגמאות. תנו לילדים ללמוד מנקודות החוזק האישיות שלהם. אז איך אנחנו מביאים את היצירה לכיתה בחנוכה? יש שלל דרכים לעשות זאת. מהיכן ניתן להתחיל לחשוב על יצירה מתאימה? זה תלוי במושג שמנחה את נושא הלמידה. אם לדוגמה נלמד על מצוות הדלקת הנרות בחנוכה, היצירה יכולה לעסוק במושג מרכזי, חנוכיה, ואז נחשוב על עצם היצירה. מה יהיה בה? מה יעשו התלמידים כדי להגיע לתוצר יצירתי? זו למשל יכולה להיות יצירת חנוכיות מחומרים שונים, אולי מחומרים ממוחזרים, ועל דרך כך להעצים ערך נוסף בלמידה. זו עשויה להיות יצירת חנוכיות ייחודיות ולא שגרתיות, ועל דרך כך להעצים את החשיבה מחוץ לקופסה. זו יכולה להיות יצירה שבה תלמידים יתארו את ניגודיות האור לעומת החושך, ועל דרך כך גם לחדד את ההבדלים בין המושגים, או לאתר נקודות זיקה ביניהם. המורים צריכים להגדיר מה משרת את היצירה, ושאלה זו צריכה להיות חלק מהגדרת משימת היצירה בכיתה. נניח שלא ניחנו בחוש יצירתי. איך בכל זאת נוכל להגיע לרעיונות לפעילויות יצירה בכיתה? הנה עצה. נתבונן בתכנים שקשורים לנושא הנלמד בכיתה בתחום הדעת שאותו אנחנו מלמדים. ונשאל את עצמנו, איזה מושג שקשור בחנוכה יכול להתחבר גם לאחד מן המושגים שנלמדים בתחום הדעת? דוגמה לכך למשל, מורה להנדסה שמלמדת על צורות גיאומטריות. יכולה להזמין את התלמידים בחנוכה ליצור צורות גיאומטריות מעניינות ולא צפויות של סביבונים. היצירה הזו תוכל גם לשמש כבסיס מצוין לתרגול ולהערכת השליטה בנלמד. אז לסיכום, ליצירה קיים תפקיד חשוב בפיתוח חוויה משמעותית בלמידה, בתרגום האופן שבו מושגים נתפסים על ידי תלמידים, בטיפוח מיומנויות מסדר גבוה כמו חשיבה מחוץ לקופסה,
ביצירת אקלים מהנה בלמידה ובפיתוח הדמיון.